מה נשמע חברים? אני אגיד לכם את האמת, בכלל לא תכננתי להעלות היום סרטון, אני עובד על עוד דברים חוץ מטסלה, אבל ברגע שראיתי את התמונות האלה של אילון מאסק רוקד, לא יכולתי להישאר אדיש, הייתי חייב לשתף את זה איתכם, וגם המניה שוב מגיעה לשיא חדש, היא כרגע נסחרת באזור $367, פשוט מטורף, סליחה, $467, מחיר מטורף לעומת מה שזה היה לפני חצי שנה פלוס מינוס. אני מקווה שהדברים ימשיכו להיראות טוב עבור החברה, אבל פשוט לראות את אילון רוקט ככה, בעצם הוא חוגג את פתיחת המפעל בשנחאי, הג'יגה פקטורי השלישי. גם דיברתי איתכם על זה שבעוד שנה, שנתיים כבר אמור להתחיל ייצור גם בגרמניה, בג'יגה פקטורי ברלין הרביעי, אבל הולכת להיות לנו שנה מאוד מעניינת, אנחנו נעקוב אחרי החברה הזאת מקרוב. טסלה בעיניי יש לה את הפוטנציאל להפוך להיות אחת החברות הכי גדולות בעולם, ב10 שנים הקרובות, פוטנציאל פשוט אדיר, הרבה משקיעים מתחילים להבין את זה, הכסף מתחיל לזרום, ואנחנו רואים את זה גם בא לידי ביטוי במחיר המניה. אני אשאיר אתכם עם התמונות האלה של אילון מאסק רוקד, אני מניח שיש לו את הסיבות שלו לחגוג, וזה הולכת להיות לנו שנה מאוד מאוד מעניינת עם החברה הזאת, ואנחנו נהיה כאן ב-18 לפברואר, הם מפרסמים את הדוחות, ויהיה חשוב לראות מה אפשר להסיק מהדוחות האלה, אם החברה תצליח לדווח שוב על רווחים, זה כמובן יהיה סימן מעולה, גם כן תלוי איזה רווחים, ראינו שהמשלוחים היו יוצאים מן הכלל, יותר מ-92 אלף מחירות של המודל 3, וגם המחירות של הדגמים היותר יקרים גם הם די משמעותיות. זהו, אנחנו נהיה כאן להבין מה אפשר להסיק מזה לגבי המשך השנה של טסלה, כמובן שתעשו את המחקר שלכם בעצמכם ותראו את אילון רוקד, מקווה שיש לו סיבה טובה לשמוח. יאללה ביי.